אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, כאן בשוק מחנה יהודה, שוב, עוד משאל עם בשש וחצי כאן בערב. אנחנו לא עם המתווכים ולא עם הסוקרים ולא עם הפרשנים. אנחנו עם העם, שומעים את קולו באמת ישירות. ועכשיו, שאלה שאנחנו שומעים תמיד, ושאלה חשובה, במיוחד בימים אלה, בכל הבלגן, מי הכי מתאים לתפקיד ראש הממשלה? מי הכי מתאים לנהל פה את העניינים? יכול להיות שיש כבר אנשים חדשים, ישנים. בוא נראה מה העם אומר. את מי הוא רוצה? עוד מעט בחירות, אפשר לבחור בכל אחד. בואו נראה מה העם מבקש. משאל עם, מתחילים. אנחנו כאן, משאל עם, ערוץ 20, ואנחנו עם עוז דגים, כי הדגים שלו הכי מלאים בעוז. מה שלומך, עוז? ברוך השם. תשמע, עוז, אין מה לעשות. יש שזה מציג לך כל פעם שאני שואל את השאלות האלה, אבל אלה שאלות שאנחנו מתמודדת עם עוד חודשיים, ואולי יש פה על כל גורלנו. יש פה המון המון מפלגות. אין סוף מנהיגים, כולם רוצים להיות המובילים. אין מה לעשות, זאת עובדה. אמת. מי, לדעתך, יקירי, הכי מתאים להוביל את המדינה? תראה את האופציות. חולדאי, יאיר לפיד, שר, בנט, או ביבי נתניהו. עכשיו תראה, אמרת, חולדאי, הוא מתאים לנהל את תל אביב. הוא לא מתאים לנו בכלל. אוקיי, הלאה. שר בא בחשבון קצת, ובנט גם, וכמובן ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. אין פה מה לפרט ולנמק, אתה רואה את האישיות של האנשים. חולדאי חלה, זקן, מת. מי יש עוד? גם ביבי לא אדם צעיר. אבל רואים אותו אחרת, רואים אותו יותר נמרץ, יותר... אין מישהו אחר לדעתך? אז אמרתי לך, יש. אוקיי, אז מי? סער ובנט. סער, בנט, גם ניר. אבל אני... ניר ברקת. גם כן נתאים. הוא לא מועמד כרגע. לא משנה, אבל אני אומר, הוא ממשיך. אבל כרגע, אתה עכשיו פה צריך לשים את הפתק. מה עכשיו, תדבר להם זה וזה וזה? יפסלו אותך, תן לי אחד. כל החיים שלי בחרתי ליכוד. אוקיי, הבנתי. כל החיים שלי בחרתי ליכוד. הבנתי. אתה לא משנה את דעתך. אתה עקבי. אתה אדם עקבי, אתה אדם עקבי. כן. אני... ביבי, נכון? איך המחירות פה, איך הולך עכשיו, הכל בסדר? מוכרים? חלש מאוד, אבל אומרים ברוך השם על מה שיש. נכון. יש אנשים שלא עובדים בכלל, אנחנו עוד עובדים. ברוך השם, עוז, הכל טוב. צודק 100%, כל הכבוד עוז. תודה רבה, יקירי, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. מה שלומך, יש מה שמך, שמך? דניאל מזרחי. דניאל מזרחי הצדיק, מה שלומך? איך אתה עובר פה? מה אתה עושה פה היום? אני באתי לעשות קניות אחרי שהייתי בקצת חדר כושר. אתה חדר כושר? בטח. מה, אבל חדר כושר סגור? לא, שערי צדיק. פתוח? לשיקום הלב. פלטי, חדר כושר, איך עשו? באתי, אני אמרתי, נעבור מחנה יהודה קצת. נו, מה, יש לך את החולה? לא, ברוך השם, תודה. אלא הייתי, היה לי צינטור, ואתה יודע, צריך לשמור. אתה נראה מצוין, אבל. ברוך השם, יום יפה. תקשיב, יקירי, יש פה עניין, עוד חודשיים אנחנו נעמוד בקלפי, ואני צריך להגיד מי יוביל את המדינה הזאת. ויש הרבה, הרבה רוצים, כולם רוצים להוביל. כולם רוצים להוביל. סער ובנט וביבי. ויאיר, מי האיש? מי? אם האנשים היו מבינים במדינת ישראל שהגיע הזמן להחליף ראש ממשלה, והם חושבים שאין תחליף, הם צריכים ללכת להר הרצל ולראות כמה ראשי ממשלה החליפו אותם. כל אחד אומר, אי אפשר להחליף, אי אפשר להחליף. אני גם יכול להיות ראש ממשלה, תאמין לי. אני מצביע או בנט או סהר. למה אני ימני? צריך אחד, הוא צודק, צריך אחד, לא אפשר כמה. אז אולי סהר. תסביר ותנמק ותפרט, למה הוא? למה הוא? מפני שהוא מהליכוד, מהחברים שלי, שאני הייתי כל הזמן. ודבר שני, הוא ימני, זה מה שאני אוהב אצלו. ודבר שלישי, ניתן תקווה למשהו אחר. עוד לא עבדה תקוותנו. אמן. טוב, יפה מאוד. תהיה בריא. זה של המשפחה. תודה רבה. שמך איציק מה? איציק מה? כהן. איציק כהן, תגיד, מאיפה אתה בארץ? ירושלים. יופי. אתה עכשיו עובר פה בשוק. ואני שואל אותך שאלה באופן מפתיע. אתה צריך עכשיו לבחור מנהיג לעם ישראל. ביבי, יאיר, חולדאי, סער או בנט. במי אתה מצביע? אני? כן, רק אתה. ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. אני אנמק את עצמי. ביבי. אמנם לא אוהבים אותו בכלל כל מיני דברים. נכון. יש סיבה מוצקת לזה, אבל הוא עושה הרבה דברים חיוביים, כן? ואני לא רואה מישהו אחר שיכול להחליף אותו בתחום הזה בכלל, ולא מתקרב אליו. כל המועמדים, כל המפלגות, כל המועמדים, אף אחד? קשקשנים, כולם, אף אחד לא ראוי, נקודה. עד כדי כך. נתת את זה בשקה עם סימן קריאה בסוף. כן, זה גמרי. עד כדי כך אתה בטוח. אני לא מאמין בהם, זה העניין. כמו שכולם האמינו בגנץ, אני לא האמנתי בגלל שאין לו ניסיון לכל אחרים, גם כדי... והאמת יצא לאור.
אין להם, על אף אחד אין את הניסיון של ביבי, ומבחינה ביטחונית אנחנו טובים, מבחינה כלכלית, עזוב את הקורונה, מה שגרמה לנו, אנחנו כן בהחלט נמצאים במקום טוב בעולם, ויש עוד דברים שהוא עשה לנו טוב בעצם. אוקיי. אני לא רואה מישהו מתחרה שיכול להיות יותר טוב ממנו בינתיים, שהוכיחו את עצמם, שיפסיקו להגיד רק לא ביבי, שיגידו מה הם יכולים לעשות באמת, ולא נבחר בהם. אוקיי, אוקיי. יקירי, יקירי, יקירי. בוא, איך קוראים לך? ליאון. ליאון, תצחיק אותי, ליאון. מה נצחיק אותך? יש לי לא בדיחות, אבל עכשיו... לא בדיחה. אנחנו לקראת בחירות. חפשים מנהיג. יש לנו את ביבי, יש לנו את יאיר, יש לנו את בנט, יש לנו את שר, יש לנו את חולדאי. מי האיש שלך? מי האיש? זה רק ביבי. תסביר, תנמק ותפרט. יש לו קבלות, אחי. יש לו קבלות. מכאן עד הודעה חדשה מבחינה ביטחונית. כלכלית, מה שהוא עושה כל השנים, ועכשיו אתה רואה את הפירות. מה עוד? אתה אומר שרק הוא. הקשרים שלו עם כל העולם, הוא אחד המנהיגים הגדולים. למה כולם לא רוצים? רוצים מישהו אחר להחליף? מי רוצים? השמאל? השמאל אלו שנמצאים באזור תל אביב? מי? קח את כל הערים בארץ, רוב רובם, זה ביבי. כאן אין חוכמות, יש קבלות, אתה מבין? זה הסיפור. סגור סופית, ביבי. סגור סופית. לא מתחרה, אתה לא משנה את הדעה שלך. ושלום. כמו קוסם, קח את הקלף, אתה רוצה לשנות את הקלף? לא, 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 ממש לא. מי חולדאי בחייך? למה לא? חולדאי, איך הוא נראה? מה זה קשור לך נראה? מה זה, הוא דוגמה? מה זה, תחרות יופי? אין לו ניסיון בכלום. למה? בניהל עיר, ניהל עיר, היה טייס. ניהל עיר, היה טייס, אז מה הטייס? אני יודע שהלך להפציץ את זה בעיראק, אז מה? לא בעיראק, היה ביום כיפור, איזה עיראק? לא יודע, לחפציץ את הגור האטומי שם באיזשהו מקום, לא יודע. תגיד לי, מה אתה, מה, הוא לא טוב, לא טוב, מה עם יאיר לפיד? יאיר לפיד כולו פק הפעם, רק לא ביבי. אבל תכלס, סוכניות שרוצה לתת על השטח, הוא לא אמר שום דבר. הראש שלו, רק לא ביבי. בקיצור, לא עובד. לא עובד, אף אחד לא עובד. זה אומר שביבי יהיה עוד פעם ראשונה. בעזרת השם יתברך, אמן כן יהי רצון. טוב, תודה, תודה רבה. בוא נראה מה החברים שלך אומרים. מרדכי. מרדכי, שאלה קטנה. מי המנהיג? ביבי, גנץ, בנט או לפיד או שר? אני יודע. מי זה לפיד? לפיד בחיית? מי אתה? אני יודע, מאיפה אני יודע? מה אתה חושב? ביבי יישאר תמיד. ביבי יישאר תמיד כנראה. ביבי כאלה? למה ביבי? אבל למה? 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 הוא בצד הנכון, מה לעשות? מה שמך? מרדכי. מרדכי, מה? ביבי תמיד? לא לשידור, לא לשידור. ביבי תמיד? תמיד. זה עוד איך לשידור? זה עוד איך לשידור? למה לשידור, מה? כי אתה אמרת משהו שזו דעתך, מה אתה מתבייש בה? תישאר ככה הדעה. זה לא דעה שלי, אגב. מאה אחוז, כל אחד עם הדעה שלו. זה הכוונה פה, ששואלים דעות. זה לא שאלה דעה שלי. אנחנו לא מתעסקים בדברים שעזועים. יפה מאוד. למה החבר שלך לא רוצה לדבר? המציאות נותנת שהוא נשאר כל הזמן, מה לעשות? אי אפשר להתווכח איתה, אה? אי אפשר להתווכח. טוב, צדיק. תודה רבה לך, יקירי, תודה רבה. בוא, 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 בוא. תעצור שם מקום. אלעד. אלעד, אתה מאלעד? לא, מפה מירושלים. אין כמו ירושלים. אלעד, תקשיב לי טוב. לקראת בחירות, המצב לא פשוט. יש לנו הרבה מנהיגים, כולם רוצים להנהיג, כולם בראש, אבל רק יש תפקיד אחד, אפשר להיות ארבעה ראשי ממשלה. לכן אני רוצה תשובה אחת, לא אלף תשובות. ביבי, שר, יאיר, בנט או חולדאי. שערת האום מלמעלה, בורא עולם. הוא כבר איתנו תמיד, אבל מי בפועל, מי הבובה המתפקדת? רק ביבי. תסביר, אתה מתעמק ותפרט. יש לך ראש ממשלה שעובד לך 24-7 מסביב לאזרחים שלו. דואג לתושבים שלו, רואים את זה בקורונה, רואים את זה כרגע במצב הזה שיותר ויותר יש חיסונים שלא קורה במדינות אחרות בעולם. תסביר את זה, במצב חירום היום, ומי שלא מתעסק, מי שמתעסק בפוליטיקה ומתעסק במדינה. זה מה שקורה. הבנתי. טוב, אז תשמע, אני מקבל דבריך. אתה הולך להמשיך להיות עם ביבי כמה פעם? אני מקווה. כן? מקווה. אתה מבסוט מהעבודה שלו? מבחינת החיסוני והניהול של המצב, כן? אתה שומע הרבה אנשים שמתנגדים, אומרים לו, לא, רק לא, רק לא, עם כל התיקים וזה, אתה לא, זה לא משפיע עליך כל הלא הזה? מה, מבחינת המשפט שלו? משפט והמנהיגים האחרים שאומרים לו, רק לא ביבי ולא נשב איתו, והוא צריך להפסיק ולהחליף. זה משפיע עליך? גם אומרים את זה על כל כך הרבה לפני זה, גם אמרו את זה על כחלון כשר אוצר, גם אמרו את זה על שטייניץ, אמרו את זה על כל כך הרבה אנשים שלפני זה. טוב. בסדר, מקבל את הדברים, אתה חושב ביבי, אנחנו לא נתווכח איתך. שמך בישראל? דוד. דוד, מאיפה אתה בארץ? מירושלים. אתה מדבר צרפתית?
טופר וזה? לא ממש, אוקיי. תקשיב, אנחנו לקראת בחירות, צריך למצוא מנהיג. אני לא רוצה. לא, רק תגיד, לא, אני גם לא רוצה. אני מאוכזב. אז תגיד, זה טוב לי שאתה אומר את זה, טוב לי. אבל אני מאוכזב. אז מי? אז בנט, שר, גדעון, מי? אין אף אחד ש... שום דבר. אין לך אחד, תן לי אחד. או חולדאי, או בנט, או שר, או ביבי, או מה שאתה רוצה. אתה רוצה לצחוק? כן. רק לא ביבי. אז מי, מי? תגיד לי מי. לא רוצה, תן לי אף, שם. לא רוצה אף אחד. תן לי שם. מדינה בלי ראש ממשלה. לא, אין דבר. תן לי אחד. תן לי מישהו, אחי. הרע במיעוטו, הרע במיעוטו. אני לא מכיר אף אחד. הרע במיעוטו. מי שאני מכיר, אני לא רוצה אותו. הרע במיעוטו, מתוך האופציות. יש הרבה אופציות. שלח, אתה רוצה שלח? לא, בנט. אתה רוצה. בנט גם, או, אמרת סוף סוף, הוצאנו את זה. אל תתפסו אותי במילה. לא, אנחנו נתפוס אותך במילה. אמרת בנט, תסביר למה. למה בנט? למה דווקא בנט? למה? כי אותו. אז תגיד, תפרט, תנמק. מכולם? שאלת אותי מכולם, נכון? למה אתה מפיל אותי בשאלות? כן, אתה אמרת בנט. אני מכיר אתכם. אבל אמרת שלא תגיד, למה אתה אומר בנט עכשיו? אני מכיר אתכם טוב מאוד, מפילים אנשים במילה. למה בנט? כי רוצה אותו. אני גם רוצה אותך. אני רוצה שתהיה מראש שלולה. אתה צריך את ראש שלולה. אתה. אתה לא מוכן? אין לי השכלה מספיקה. תודה, צדיק. מספקת? איך אומרים? יש לך הכל. אתה רק לא יודע כמה יש לך. תודה רבה. שלום לך, אדוני, מה שלומך? בסדר. שמחה בישראל. שחקן כדורגל בפועל ירושלים. מה השם שלך? בן משה צדוק. זה ככה קוראים לך? בן משה צדק? בן משה צדוק? בית המקום שני בארץ ברצה של 100 מטר. אתה? אני. די. יליד ירושלים, עצרתי פה. ב-48 עצרתי טנק. עצרת טנק עם הידיים? בגיל 10, אני ואיך קוראים לו, מהגשש, גברי. גברי, חבר שלי. פה הוא גר, ואני הייתי גר פה למטה. האנגלים היו נכנסים פה בפנים. גברי אמר לי, אתה יודע מה, הטנק הזה לא נכנס בפנים. אמרת, אתה יודע מה, בוא נשים אבנים על הכביש. שמנו אבנים על הכביש, רצתי לפה, הבאתי פח. עשיתי בוחורים בנרות למטה, שמתי אותם, אתה כלא נכנס. אתה גדול אותה, אתה גדול אותה. אני היסטוריה. אתה היסטוריה והלכת, תקשיב רגע. לא, חכה שנייה, יש לך שאלה לפני שאתה פותח את זה, שאלה קטנה. שאלות קשות. לא, שאלה פשוטה, הכי פשוטה שחלמת עליה. קודם כל, תגיד לי, אתה רואה שיש עכשיו בנות בחירות, וכולם רוצים להיות במפלגות, וכולם רוצים להיות במקום ראשון, ראש המפלגה. ויש את חולדאי, ושר, ובנט, וביבי, ומילו, ופספסתי מישהו, ולפיד, כל מי שאתה רוצה. מי לדעתך, בתור אחד שעצר את הטנק, אתה עצר את הטנק. עצרתי את האנגלים. כן, את האנגלים, את האנגלים. בתור אחד שעצר את האנגלים, מי לדעתך צריך את ראש הממשלה? מה? מי ראש הממשלה? לדעתי, נתניהו פישל, שיקר את כל המדינה. אז מי? או, איך קוראים לו? אין או, יש אחד. איך קוראים לו? זה ש... שר? בנט? שר, שר. אתה רוצה את שר? או שר, או את איך קוראים לו? יאיר לפיד. יאיר לפיד. אז תחליט, נו, יאיר או שר? אני עוד לא יודע, לא... לא, תחליט עכשיו. אבל אני אומר, לפיד. למה לפיד? תסביר, תנמק, תפרט. לא, הוא ישנה את הנוער, לאנשים בזה. כן, אני בוחר בלפיד. מה ישנה? מה הוא ישנה? את כל המסע פה. שנה, מה, יהיה פה פתוח? כן. אתה רוצה שפתוח פה? יש לך פה... אני מקווה שיהיה לצעירים, לנכדים שלי, לילדים שלי. ביבי, לא ידאג לנכדים שלך? לא ראיתי את זה. כבר פה, מה שהיה זה, היה מצב קשה מאוד. גברי, גם לא רוצה ביבי את הדעתך? איזה גברי? גברי מששים. לא רוצה ביבי? אני אבחר בו. אבחר בגברי. לא, בחור זהב. אה, זהב, מצחיק. עוד היה מחנה יהודה פה, היה אבא שלו ואמא שלו בוחרים. פטרזיליה. תראה מה נהיה הפטרזיליה הזאת, איך היא גדלה וצמחה. יוסי בניה, אתה מכיר את הדוד שלו? מכיר? בטח. זכור לברכה. אני גדלתי פה במחנה יהודה. פה שיחקתי, אני הייתי שחקן כדורגל. פה למדתי לשחק כדורגל. ומי עצר את הטנק? אני. איך אתה שמח אותי. עצרתי, פה אני שחקתי כדורגל, פה ופה שני מגרשים. איפה היה השער? איפה היה השער? היה שני עמודים. אה, שני עמודים? ופה היה שני עמודים. ומי היה שוער? אין שוער. אין שוער. היה נגד ארבע יום שוער. בלי שוער. היה נכנס הכדור בפנים פה, הייתי עולה לגג, יורד מהמזה ומוציא אותו. היה כדור טניס. כל הכבוד. מקום שני בארץ בריצת 100 מטר. כל הכבוד. אתה ואריק איינשטיין. מי? הוא בלגובה. בסדר. לא, לא, בלי תמונות, בלי תמונות. אסור לי תמונות. אסור לראות תמונות, אשתי לא מרשה לי. דברים לא צנועים, אני לא רואה. עזוב עכשיו, תקשיב. תראה אותי. יואו, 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 בוא נה. תראה אותי. מה זה, זה מדהים. תשמע, אני חייב, אבל אני חייב לעבור להלאה, כי יש פה אחת שאתה להגיד. רגע, רגע, תראה, אתה חייב לראות אותי. אני חייב, אם אני חייב, אני רואה. הנה, זה אני. וואי, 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 וואי. אתה נראה פה אחרת לגמרי, אתה יודע? תשמע, אתה היית גבר בגברים. כל הכבוד. כן, הנה, זה חייל. יאללה, יאללה.
לפני, בגיל 17 וחצי. היום אני בגיל 83 וחצי. לא, אתה נראה 38. 80 בשנה. אתה עובד עליי. 1937, 9/10. אתה בגיל של אמא שלי. אתה נראה כמו הבן שלה. אתה מוכר לי, לא יודע מאיזה מקום. אני אגיד לך מאיפה. אני הייתי אז, זה של בירושלים שהייתי עם האבנים, אני עם זה, אני הייתי פה, אתה לא שמת לב עליי. איפה? בזה שהייתם עם האבנים. באבנים? לא, לא בטנק, לא בטנק. איזה אבנים בחיים? שמת אבנים לעצור את הטנק, אתה אמרת. אתה לא היית בחיים. ב-1948. אתה דירה צעיר, איך אתה בן 37? אתה דירה צעיר. ראית זה, כל מחנודה מכירים אותי, הנה גם זה מכיר. מכיר אותו? מי זה? מכיר אותו. זה שהוא עשה את הטנק של האנגליה? מכיר הפועל ירושלים? מקום שני 100 מטר, אתה יודע את זה? אני מכיר אותו פה מהשוק. אתה לא מכיר אותו. שנים, אחי. אתה יודע שהוא 100 מטר מקום שני? לא, זה אני לא יודע. אתה יודע שהוא ב-83 הוא נראה ב-38? הוא בגיל, כן, 1937. 78. מאיפה אתה מוכר לי? באמת אתה מוכר לי. טוב, בוא נדבר עליו. אתה רואה פה, הפועל ירושלים? הפועל ירושלים. הם כל הנכדים שלי. טוב, תשמע, זה לא פה בוק, אנחנו מודים לך מעומק הלב. אתה היית מקסים ונהדר. עצור! תעצור! קודם פרסומות, פרסומות, קודם פרסומות, אנחנו אחרי זה נמשיך איתכם, ואחרי זה נמשיך לעוד שאלות על מי יהיה ראש הממשלה העתידי. כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20 משאל העם, ואנחנו עם? רזיאל. רזיאל, רזיאל, בן כמה אתה? 26. נשוי, ילדים, משפחה? נשוי. כמה ילדים? שניים. למה אתה מחכה? לתחילה, תתחיל, מה? יאללה, קדימה. הנה, מחכים לשלישי עכשיו. כל הכבוד, רזיאל, אתה עושה לי שמחה בלב. רזיאל, אנחנו לקראת בחירות, מחפשים מנהיג חדש למדינה, ויש הרבה אופציות. יש ביבי נתניהו, יש יאיר לפיד, ויש גנץ, ויש בנט, ויש שר, ומי שאתה לא רוצה. אתה תגיד לי מי אתה חושב שצריך להנהיג את המדינה. אני ניטרלי בעניין הזה. אין ניטרלי, ניטרלי זה על העצים. אני לא מאמין באנשים, אז רזיאל, יגיע הרגע שאתה תהיה מול הזה, אתה צריך לשים איזה פתק. אתה לא רוצה אף אחד, אתה יודע מה, אני גם זורם אותך מזה, אני גם מבין אותך. אבל אין ברירה, אחד צריך, את הרע במיעוטו, את הרע במיעוטו. אני בפעם האחרונה גם שמתי פתק לבן. הרע במיעוטו תן לי עכשיו, לא הזוכר, רזיאל, הרע במיעוטו. אין לי, אין. לא, אם אגיד לך, שמע, זה או זה או זה, אם לא אתה, מה, מה, אתה אגיד, טוב, אז קחו כבר מישהו, אז מי? לא, אין לי, אין לי. תקשיב רגע, חולדאי. יש לך משהו אליו, נכון? יאיר לפיד, יש לך משהו אליו. בנט, יש לך משהו אליו. שר, יש לך משהו אליו. יש לך, אתה לא יכול להגיד שכולם שווים. אתה לא יכול להגיד שכולם שווים, כי הם לא שווים, הם בני אדם שונים. תגיד לי, משהו, משהו. הם כולם שונים, נכון, אבל אין לי מישהו שהוא מועדף, אז בגלל זה אני לא נותן לו את הכל שלי. כולם, בינינו, אל תגיד שמעת לך, בוא נאמר נוראים. לא רוצים אף אחד, אבל עם אקדח על הרקה. הנה, אקדח, תן לי אחד. אקדח, תגיד. אין לי, אין לי. אתה חייב, יהרגו אותך. אין לי, אני אומר לך ניטרלי, שם פסק למען. רזיאל, תן לי שעות, תן לי עוד. עוד, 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 עוד. אין לי. משהו. פטרו אותי, רזיאל, פטרו אותי. אני מאמין שאצטדר. תן לי שם, נו. אין לי, באמת. משהו, משהו. אני שם פתק לבן. מה, אין לך הבדל בין יאיר לביבי? אין לך הבדל בין חולדאי לגנץ? אין לי. כולם אותו דבר? כן. אתה מעליב. כי אני מרגיש שהם לא עוזרים לי ברמה אישית, אז אין לי מה לעשות עם זה. לא יש שם אפס, יהיה בן אדם. סבבה, שיהיה מי שיהיה, אז לא מעניין אותי מי שיהיה, זה לא עוזר לי ברמה. אל תהיה אפתי, אל תהיה אפתי, רזיאל, אתה אפתי. בסדר, אתה חושב, אני מעריך את זה גם. והרבה חושבים כמוך, אבל כשמגיע רגע, צריכים לעשות משהו. תגיד, אני לא רוצה לא את זה ולא את זה, לא את זה, אבל אם כבר זה למות או לחיות, אז שיהיה זה. תגיד לי, תרופות לבן שלך. למות או לחיות, אז אני רוצה שינוי. אז תן לי מישהו. אין לי מישהו, עוד לא חשבתי על זה, אבל שינוי אני רוצה. אין לי שינוי, נו. חולדאי. נגיד. למה חולדאי? אני אומר, אתה... למה אמרת חולדאי? תגיד לי חולדאי. אמרת לי. לא, אתה אמרת נגיד, אז למה חולדאי? למה חולדאי? סתם, מישהו חדש, מרעניין. אז למה אתה חולדאי? תיקח את יאיר לפיד. יאיר לפיד לא כבר, לא... אתה נגיד יאיר לפיד פתאום, עכשיו שומע דברים. יש פה דברים. לא אמרתי. למה לא שר? הוא חדש. שר לא חדש, חולדאי יותר חדש. פתאום אחד שלא יודע כלום ולא אכפת לו כלום, פתאום אתה אומר, זה לא חדש, זה ככה זה, וחולדאי. אז אתה כן רוצה, אתה רוצה חולדאי. אתה מההתחלה רצית חולדאי. תגיד את האמת. אם אתה החלטת את זה, אז אין בעיה. רזיאלי, רזיאלי, חולדאי. רזיאל רוצה חולדאי. הוא מסביר חולדאי, לך חולדאי. הוא לא מסביר למה, הוא לא מסביר למה, הוא סתם חולדאי, חולדאי. בסדר, חולדאי. אהובה, תקשיבי לי טוב. אהובה, ככה אם שאתה קוראתי בכל... אהובה, את תימניה? אכן. איך זיהיתי? המבטא שלי אולי? לא, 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 את נראית מווינה. תקשיבי לי, יקירתי. עכשיו אתה
עושה משאל עם, אוקיי, אני ביבי, זה בראש ובראשונה. אני לא שאלתי, מה ביבי, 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 תגיד מה שואל. כן, לא, זה משאל עם, אני לא רואה את זה כל יום, לא משנה. מה שתתי להגיד זה על ליברמן. הבן אדם הזה ירד מהפסים. הוא מתעמר בחרדים בצורה אכזרית, שהוא אמר שהם הביאו כבר את המחלה הזאת, עוד לפני שהעולם נברא בכלל. שהם הפיצו את המחלות החרדים, הם לא מתביישים, תגידו, הוא לא מתבייש לדבר עליהם בצורה כזאת, איפה הם לא מתנדבים? יצרה, כשהוא, מישהו צריך את יצרה, קופצים לשם, נכון? איחוד והצלה, את זקה, ידידים, מה הם לא עושים? תמחוי, מה הם לא עושים? למה הם מתעמרים בהם בצורה שכזאת? רגע, הפגנות, יש להם דם אחר, אני לא מבינה, הם לא מפיצי מחלות, רק החרדים, כל הזמן זה חרדים. זהו, אני ממש כבר עצבנית מהדבר הזה, חבל על הזמן. טוב, בוא נחזור לשאלה, אבל... חרדים, די, אני כבר לא יכולה לשאת את זה. אני, שמנו את זה בצד, בוא נחשב... זגזגן, אוקיי? למה זגזגן? למה זגזגן? לעולם לא יישב עם המשותפת היום, למה לא? ליברמן בכלל צריך למחוק אותו מהמפה הפוליטית. עד כדי כך. עד כדי כך, האיש הזה אסור לו להיות דקה בכנסת ולא ב... וביבי, למה ביבי? למה ביבי כן? תסבירי למה ביבי כן. ביבי... הוא עושה הכל, הוא עובד יום ולילה, ואנשים אומרים שכתבי אישום, הכתבי אישום. אין להם סיבה מה להגיד, כתבי אישום. מה, הוא לא עובד? מי מביא את החיסונים? מי עושה שלום? מי מטפל בכלכלה? מי הכל? מה, הוא לא עושה שום דבר? אני לא מבינה, יושב רגל על הרגל, מה? מה הסיפור שלהם? כולם זגזגנים הרי. אוהבים אותך, עודד. למה, מי? חולדאי? נו, באמת, חולדאי. למה לא? למה לא חולדאי? הנה, רזל. שלא יזכו ליום הזה, באמת. עד כדי כך. עד כדי כך. אז את אומרת, ביבי יישאר. ועוד איך. כל עוד הוא יכול להישאר, שישאר. אתה מבין? זהו. אהובה, אמרת את זה, כמו שאומרים. אין בלתו, נקודה. הוא ואין בלתו. אין בלתו. עד שיחליט לפרוש, השם גדול, שיעזור לנו מי יהיה. אהובה, אמרת את זה מתוך הלב, ואין לי מה להגיד. מתוך הלב, ממש, ממש, ממש. שיפסיקו להתעמר בחרדים. די! די, מסכנים, די. אני האחרון שיתווכח איתך. תודה רבה לך, אהובה, אני אוהב אותך. אהובה, אהובה, שלוחה בישראל. מה קורה? יהודה למודלה. יהודה למודלה! ואתה תן לי איפה אני? הנה אני. יהודה למודלה. תצחיק אותי עם ציפי שביט שהיה... נכון, נכון. איך אני יודע שזה מעיל אורגינל שמצקל? וואי! תראו זה. איך עשית את זה? קטן בן ארבע, אותו דבר, לא תתבגר בחיים, לא תתבגר. יהודה למודלה! אתה נהדר, אני אוהב אותך מאוד. גם אני נשמע טוב. יהודה, מה אתה עושה פה? באתי לבקר את אבא שלי, לעשות סיבוב כזה ככה, לנשום. אתה תדביק אותו, אתה תדביק אותו. לא, לא, עשה בדיקה, אנחנו הכל בסדר, ברוך השם. עם מסכה, ככה ביקור קטן של 5 דקות, 10 דקות, לעזור לו בחימום של הבית. כיבוד אבם. כל הכבוד, יודע. עבד לו משהו בחימוס, שיהיה לו... מה אתה עושה? קשיש, מכמה הוא? הנה, הוא פה. אבא שלי, בן 80. נראה 28. 28, תעשוח ל-82. יפה, מה שחדש? עבודה עכשיו, אנחנו עושים אופן. איזה עבודה אתה עושה? סטנדאפ טלפון. זה בזום, בזום. גם בזום זה לא אמיתי, אני חייב את האנשים, אני צריך את האנשים. מה אתה עושה? משתגע עם עצמי, כמו שאומרים, וקצת בשליחויות התחלתי, אבל עדיין זה לא זה, זה לא זה. יש לך איזה, לעשות לי משהו, איזה קטע מהיר כזה, ואיזה טלפתיה או משהו עכשיו? תראה את המחשבות שלך תוך שניות. תחשוב על מספר. כן. מ-1 עד 3, מספר זוגי. חשבתי. 2. יודלה, זה בדיוק המספר שחשבתי. על היופי שלי. אתה מושך אותי. לא לזוז. אתה מרגיש שאני נוגע בך? לא, עכשיו, לא, אביתי, אתה מרגיש? לא הגעתי, לא. לא מרגיש, עכשיו אתה מרגיש? מתחיל קצת משהו. עכשיו אתה מרגיש משהו? לא, לא, קצת נוגע, כן. מה זה כל יד אני שמה? הרגשתי. תשמע, מוטה לי. בוא נדבר את רציני שנייה. בבקשה. אנחנו לקראת בחירות, אתה יודע את זה, זה לא צחוק. ואנחנו צריכים לצורה לבחור מנהיג. ויש הרבה אופציות, כולם רוצים להנהיג, כולם רוצים מקום ראשון. יש לך את חולדאי, את ביבי, את יאיר לפיד, את בנט, את סער. מי יודע למי הוא רוצה? אני את האמת מבולבל מאוד. כולנו. אני לא יודע מה לעשות. אבל בסוף צריך להחליט, יהודלה. חשבתי על ביבי, חשבתי על בנט, אבל אף אחד באמת לא יצליח לחבר את הכל ביחד. אין לי אחד אבל. אין לי הרבה שמות, זה מבלבל אותי. הרבה שמות מבלבלים אותי. ציפי שביט. על זה אני מסכים איתך בטוח. אבל תן לי מה השמות שאמרתי לך. ביבי, אני אוהב אותו, עשה הרבה, אבל יכול להיות שצריך להחליף אותו למשהו חדש, עם דם חדש, כי הרבה מאוכזבים. בנט... מה אכפת לי הרבה? מה אתה? מה אכפת לי הרבה? אתה. ההתלבטות שלי מאוד רצינית, אבל אולי, אולי, אולי בנט, אבל בנט גם, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אז תן לי החלטה מהר, תן לי משהו, החלטה מהר. תן לי משהו, תן לי איזה שם, אני חייב, בודלה. שריד. אני צריך שם. אני צריך שם החמישה, נו, אני חייב. לפתור. נום כאילו? כן, חייב. תן לי, תן לי את זה.
תן לי. אולי נתקשר אליך מוצא שבת בבוקר. תן לי עכשיו. ביבי, נלך על ביבי. מוצא שבת בבוקר. נלך על בנט. מה אתה עושה? אני איפה? אני עסוק, יש לי 17-700 ילדים. תן לי. אני אלך על בנט. בנט? למה בנט? כי הוא אוהב את המדינה, הוא עושה הכל בקטע של לא להרוויח מזה יותר מדי, אני חושב. הוא עושה איזה משהו שכאילו, אהבת עם ישראל. אז מההתחלה לזה, בן, אתה שם קשקש קשקש. אני לא נעול על זה, כי הוא לא רוצה לעשות משהו לבד, ואין לו מי להתחבר אליו יותר מדי. אז הליכוד מסוכסך איתו. זה פחות יתחבר. אז למה אתה אומר לי בנט? אז למה אתה אומר לי בנט? גם אני אגיד ביבי, גם לא יהיה לו 60. לאף אחד לא יהיה 60. עוד פעם, אותו דבר. זה גלגל כזה ש... צריך להחליט. מה, אתה מחייב אותי? כן. אני ליצן, אני איך אני אוכל להיות החלטי? אתה ליצן, צריך להחליט. גם ליצנים מצביעים בגלפי. מדינה תהיה החלטית מה היא עושה איתנו בסגר, ובלי הסגר, ומה יהיה עם העולם הזה. אני יודע קצת יותר טוב מה להחליט. אז כרגע... בנט, מקום שני ביבי. טוב. זה בנט, בקיצור זה בנט. אם תלחץ אותי, אני אשנה את הדעה. אתה רוצה? כן. של הטלוויזיה, מה טוב? אני רוצה שתחליט סופית ותשנה. אין סופית, אני לא יודע, עד היום האחרון אני... אז עכשיו אתה רוצה ביבי? בנט. אוקיי, אז תגיד, למה אתה משגע אותי? תגיד בנט. אתה לריב עכשיו, אתה באת לרעיין. בנט. בנט. כך, אני רוצה את אשתו לדבר איתה יותר רצינית. בנט, אמר בנט. אופה, אבא, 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 אבא. אבא של יהודה למוד אליהם, מה שלוחה? רגע, שנייה. אבא, שנייה. חייב לדבר. איך קוראים לך? עזרא. עזרא, מה שלומך? ברוך השם, שבח להם. תשמע, אתה צריך לחפש מנהיג לפני הבחירות, אתה צריך לתת לי שם אחד, או ביבי או בנט, או שר, או יאיר לפיד, או חולדאי. אני אומר, אין מישהו אחר, שישאר ביבי. אין מישהו אחר. הבן שלך חכם בלילה, הביא לי פתאום את בנט. לא, אין מתחרים לביבי. בוא, תקשיב לאבא שלך. אם היה מישהו אחר... אני אגיע, גם אני ביבי. יאללה, יש לי לחץ. אין אחר, אין, זה הצהרה שאין. היה תקופה של בן גוריון, לוי אשכול, כל זה, כן. היה, אבל אין אף אחד, אין מישהו מתחרה. למה אתה לא מדבר עם הבן שלך? למה אתה לא מכניס ביודלה קצת תורה? הוא מדבר שטויות כל היום. מה שהוא רוצה, הוא מחליט. הוא קובע, הוא קובע לעצמו. תעשה איתו שיחה, תפוס אותו לשיחה. תתפוס אותו לשיחה. בוא, יודלה, בוא, אבא רוצה לדבר איתך, אבא רוצה לדבר איתך. אבא שלך אומר ביבי. נראה לי אשתו לא רוצה לשמוע אותו, בא על הראש שלנו. די, קדחת אליך לילדים, תראה ילדים. הוא אומר, אני אמשוך זמן, אני אגיד עד הערב, עבדתי קשה, אני התמקדתי. לא דיברתי לו לעניין, אני הלכתי עם המטרה שלי להשיג... היי, בואו, הלך אבא שלך. אבא שלך אמר ביבי, דרך אגב, אתה יודע? אני זורם, יכול להיות שזה יגיע לביבי גם. אני בנט או ביבי, אבל... אוהב אותך, אתה צדיק. במדינה הזאת, זה הכי חשוב. יאללה, חברים יקרים, אנחנו כאן מחזירים את השידור לשקלול התוצאות, כי יש פה הרבה הצבעות, אני אתן לכם עוד כמה שניות את התוצאה הסופית. מה פה העם בשוק המחנה יהודה בירושלים אומר? מה הוא אומר? ביבי, בנט, שר, מה הוא רוצה? אנחנו נדע לכם עוד מעט, עוד שנייה, ויש תוצאות סופיות, אל תלכו לשום מקום. רבותיי, חזרנו לכם לתוצאות סופיות ומשוקללות כאן בירושלים, מחנה יהודה, משאל העם, שאלנו מי הכי מנהיג, מתאים להנהיג את המדינה הזאת, נתנו אופציות של ביבי, בנט, שר, לפיד, חולדאי, כולם חשבו ואמרו, ויש תוצאות סופיות וברורות. במקום הראשון, עם 60%, רוב מוחלט כאן בירושלים, נתנו לביבי נתניהו ראש הממשלה, 60%. אחריו עם 23% הוא נפתלי בנט, עם 23%. לאחריו גדעון סער עם 11%, יחד עם יאיר לפיד, שגם הוא עם 11.5%, שווה בשווה עם סער. ראשון, ביבי נתניהו, שני, נפתלי בנט, אבל במרחק גדול מאוד, ואחריו בשווים כשווים, לפיד וסער, כרגע בירושלים לפחות, אומרים להמשיך עם ביבי נתניהו. אלה התוצאות לסקר של המשאל היום הזה, הסקר הישירות שאנחנו עושים, הישיר בין בני אדם, לא דרך סוקרים. ומחר אנחנו נהיה פה עוד פעם עם משאל עם, שאלות חדשות, תהיו עמנו, 6:30, להתראות.